שלום לכם. עד עכשיו, כל מה שדיברתי עליו בקורס ניסה להימנע מההנחה שיש לכם ידע קודם במתמטיקה ברמה של אוניברסיטה. כשדיברנו על פונקציות יוצרות, די התקרבנו לשבירה של ההנחה הזו, אבל אני מקווה שהצלחנו להתחמק ממנה. הפעם אנחנו הולכים שוב להתקרב אל הנקודה שבה ההנחה הזו עשויה להישבר, כי אני רוצה לדבר על הקשר הבסיסי שבין תורת הגרפים ובין האלגברה הלינארית, שהיא תחום בסיסי ויפהפה במתמטיקה. ספציפית, אני רוצה לדבר על איך אפשר לייצג גרפים בעזרת אובייקט שנקרא מטריצה. אני הולך לתת הגדרות לכל מה שאתאר כאן, אבל מי שמכירים אלגברה לינארית כבר כנראה יוכלו לעכל את ההגדרות שאתן קצת יותר בקלות. מה זו מטריצה? ובכן, מבחינתנו פשוט מדובר על טבלה של מספרים. בטבלה שבדוגמה יש 4 שורות ו3 עמודות, ולמשל, האיבר בשורה השנייה והעמודה השלישית הוא 6. אני שם סוגריים מסביב לטבלה כדי שיהיה ברור איפה היא מתחילה ונגמרת. והנה עוד סימון. אני לרוב מסמן מטריצות באותיות לטיניות גדולות כמו A, B וכדומה. וכדי להתייחס לתא ספציפי במטריצה, אני כותב סוגריים מרובעים מסביב ל-A הזו, וכותב למטה את מספרי השורה והעמודה שמתאימים לתא שאני רוצה לדבר עליו. בשביל מה משתמשים במטריצות במתמטיקה? המון דברים. מטריצות יכולות לייצג מערכות של משוואות, הן יכולות לייצג פעולות כמו סיבוב ושיקוף, הן יכולות לייצג מצבים של מערכות פיזיקליות, הן יכולות לייצג רשתות נוירונים בבינה מלאכותית, הן יכולות לייצג עוד המון דברים. מטריצות הן אחד מהאובייקטים המתמטיים השימושיים ביותר, גם בתוך המתמטיקה וגם בעולם האמיתי. והפעם אני הולך להשתמש בהן כדי לתאר גרפים. היי, תראו, הנה גרף. הגרף הזה כבר מוכר לנו, כי הוא כיכב בבעיית הגשרים של קניגסברג. הפעם הוספתי מספרים לצמתים שלו, ואני רוצה איכשהו לכתוב מטריצה שמתארת אותו בצורה מלאה ומדויקת. הנה דרך פשוטה לעשות את זה. במטריצה שלנו תהיה שורה לכל צומת בגרף, וגם עמודה לכל צומת בגרף. ובכל תא יהיה כתוב מספר הקשתות שמחברות את הצמתים שמתאימים לשורה והעמודה של התא. אין סיבה לדבר באוויר כשאני יכול להציג את המטריצה במפורש. הנה היא. למשל, השתיים שבשורה הראשונה והעמודה השנייה מתארת 2 הקשתות שמחברות את הצמתים 1 ו-2. שימו לב שגם השתיים שבשורה השנייה והעמודה הראשונה מתארת אותו הדבר בדיוק. באלגברה לינארית אומרים על זה שהמטריצה היא סימטרית, אבל אני לא אתעכב על ההגדרה הזו הפעם כי לא נשתמש בה. עוד נקודה מעניינת היא מה קורה באלכסון של המטריצה, שהוא השם שאנחנו נותנים למשבצות שמתאימות לאותם מספרי שורה ועמודה. במקרה הנוכחי, כל האלכסון הוא אפסים, כי בגרף של קניגסברג אין קשת מצומת אל עצמה. בואו נעבור לראות דוגמה אחרת, שבה הגרף מכוון, וכן יש קשתות מצומת לעצמו, כדי שיהיה יותר מעניין. אני אקח גרף שהוא לא שרירותי, אלא מגיע ממשהו אמיתי במתמטיקה. במקרה הזה, אוטומט סופי דטרמיניסטי שמזהה את שפת המילים, שהאות השנייה מהסוף שלהן היא A. לא אומר לכם שום דבר? לא נורא! בכל מקרה אני הולך למחוק את כל המידע המיותר הזה. אז אני אסיר את כל המידע שקשור ספציפית לאוטומטים מהגרף, ואשאר עם גרף מכוון פשוט ונחמד שאני יכול לבנות עבורו בקלות מטריצה מייצגת. כאן, כל הכניסות של המטריצה הן או 0 או 1, כי לכל זוג צמתים יש לכל היותר קשת אחת לכל כיוון, מה שקראנו לו גרף פשוט. מצד שני, המטריצה לא סימטרית ובהחלט אפשר למצוא אחד על האלכסון. אז אם נסכם את הדוגמאות שראינו, אנחנו מבינים איך אפשר לקחת גרף ולבנות ממנו מטריצה, רק שלא ברור לנו למה לעשות דבר כזה. אז ראשית, כי זו דרך נוחה יחסית לייצג גרפים, למשל במחשבים. אבל יש דרכים אחרות שהן בדרך כלל יעילות יותר, אז זו לא הסיבה האמיתית. הסיבה האמיתית היא שמטריצות הן אובייקט מתמטי מעניין בגלל התכונות האלגבריות שלו. אפשר לחבר מטריצות ואפשר לכפול אותן, ואפשר ללמוד כל מיני דברים מעניינים עליהן מתוך הפעולות הללו.
במקרה של גרפים, כפל מטריצות הולך לשמש אותנו בפתרון של הבעיה הקומבינטורית של ספירת מסלולים בגרפים. אבל לצורך כך צריך להציג את ההגדרה של כפל מטריצות, שהיא מאוד לא פשוטה. אז נשמור אותה לפעם הבאה. להתראות בינתיים.